הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים נון בית עד נון דלת, סליחה, נון ממתת עד נון א', מאמר ויקום מלך חדש. מאמר חדש בשמות עמוד ממתת, אנחנו לומדים היום ממתת עד נון א', מאמר ב' ויקום מלך חדש. שאלנו כבר מאמר ויקום מלך חדש, זה מאמר שני של ויקום מלך חדש. אנחנו נמצאים בעוד קוף נון זין. ויקום מלך חדש, רבי יוסי אמר, בכל יום הקודש ברוך הוא עבד מלאכין שליחן על אלמה, דכתיב, עושה מלאכיו רוחות. עשה לא כתיב, אלא עושה. בגין דכל יום ויום עושה. והעוז ימנה, התמנה ממנה חד על מצרים, ודאי הוא דכתיב, ויקום מלך חדש. חדש ודאי. עוד קופנו, זין הסולם. ויקום מלך חדש, רבי יוסי אמר, רבי יוסי אומר, בכל יום עושה הקדוש ברוך הוא מלאכים, שליחים לעולם. מאיפה אתה לומד זה? שכתוב, עושה מלאכיו רוחות. עשה לא כתוב, אלא עושה. לשון נווה. מדוע? משום שבכל יום ויום עושה. ובעת ההיא נתמנה מלאך במונה אחד על מצרים, וזהו שכתוב, ויקום מלך חדש. חדש ודאי. למה חדש? היה כבר לפני כן. שהוא הממונה שהקדוש ברוך הוא עשה אתה. יוצא עם כך, שמה שכתוב עושה, מלאכיו רוחות, עשייה היא חידוש. מדוע עשייה היא חידוש? תכאורה עשייה זה נראה דבר נמוך, אלא עשייה היא יכולה להיות למעלה מהדת, וזה נקרא נעשה ונשמע, שמצד הנברא, המושג עשייה הוא למעלה מהדעת. גם מה שהקדוש ברוך הוא עשה את הבריאה, הוא בא אותה יש מאין, וזה נקרא שמחדש מהלכיו. שהמלכים הם התחדשות שהבורא בורא בעולם, כדי שדרכם מנהיג את העולם. גם הכוח הזה של ההשגחה הוא כוח של התחדשות, כי לכאורה לא היה לנו ברור כיצד הבורא יתברך מנהיג את העולם, אם הבורא הוא בבחינת, אני הוויה, לא שניתי. אם זה רק צד האור, אז האור לא משתנה. אם האור לא משתנה, כיצד ההשגחה משתנית? התשובה היא שהוא מנהיג את העולם על ידי מלאכים, והמלאכים האלה נבראים כל יום מחדש יש מאין. ולכן, היות וזה דבר חדש, אז אפשר שזה יהיה דבר חדש. איך? כפי שהקדוש ברוך הוא רוצה. תקוף נונחד. אשר לא ידע את יוסף. דעה מאתר דפירוד אהבו, כי דעת אמרו משם ייפרד, וקדמה מהו פירודה, נרד למצרים היא, ובגין כך אשר לא ידע את יוסף. אתר דכל ייחודה שר יבי דייקרי צדיק. עוד קוף נולחת. אשר לא ידע את יוסף. כי הממונה ממקום הפירוד היה. הממונה על מצרים הכוונה, כן? הממונה על מצרים היה ממקום הפירוד. כמו שנאמר, ומשם ייפרד. והיה לארבעה ראשים. והראשון מפירוד ההוא היה נער מצרים. כמו שכותב בשם האחד, פישון. שפישון זה קליפה דחוכמה. שזה נקרא פישון. שום נער מצרים ומשום זה לא ידע את יוסף. למה? שהוא המקום שכל הייחוד שורה בו, שנקרא צדיק. כי יוסף הוא סוד יסוד שנקרא צדיק, שכל ייחודי זירם בנבנו כבר נעשים עמו, והפירוד לא ירצה לידע הייחוד. אפשר גם לומר, אולי קצת להרחיב את העירייה, ולומר, שיסוד
הוא בחילת צער ועריך. ולא ידע את יוסף, הכוונה היא שזה לא גורם לשבירת הכלים מבחינת יוסף. יש בזה ערך מאוד גדול ומחשבה מאוד עמוקה, שיוסף, עצמות יוסף, הם אלה שניצלות ומצילות את עם ישראל ממצרים. מדוע? כי זה כמו מלך, שהוא מלך זמני אמנם, כמו שאול, שהוא נקרא נכבה אל הכלים, כי היות והחוכמה לא שולטת עליו, מכיוון שכשבא האור של שבירת הכלים בעולם הניקודים, אז היה אחד המלכים שלא נשבר. והוא נקרא שאול, או המלך שנקרא יסוד. למה הוא לא נשבר? כי הטבע שלו שהוא צר ועריך. צר הכוונה, יש לו חוכמה, אבל הוא צר. צר מחסדים. היות ויש לו ידע כבר, ידיע, שמכיוון שבטבעו הוא לא יכול לקבל את החוכמה ולהשתמש בה, כי הוא צר בחסדים, ובקדושה, אם הוא צר בחסדים, הוא לא יכול להשתמש בחוכמה. אז ממילא כשבאה החוכמה, הוא אומר, אני צר, אני לא מתעסק עם זה. ולכן, הוא לא נשבר. זה נקרא שאול הנכבה אל הכלים. ולכן, מתוך כל הכלים השבורים, מוצאים את מי שמשכמו ומעלה, למרות כל הכלים השבורים, ולמרות שהוא נכבה, מוצאים אותו שיבוא וימלוך עד, זה צד השכל, עד שיוכל למלוך צד הלב, שהוא נקרא דוד המלך. ולכן יש את ההקדם של צד ההשקפה, שהוא אותו בחינת יסוד, שיכול להיות אומנם בלי חסדים, אבל עם חוכמה, שזה צד ההכרה המאוד ברורה של האמת. אבל לא נתן לנו פירוט עד כדי כך כאן, רק קצת הרחבנו זה. עוד קוף נונטט, עברנו לעמוד נון. בעוד נון יש לנו מאמר, איילת השחר. מאמר חדש, עוד קוף נונטט. רבי אלעזר ורבי יוסי, אבו עזלה באורחה. הוקדימו בנהורה למזל. חם אוחד כוכב הדאב הראית מסית רדה, וכוכב אחרה מסית רדה. מה רבי אלעזר, אשתה, מתה, זימנה דחוכבי בוקר, לשבחה למריון, וראתם התחילו והמתה דמריון, לשבחה ולזמרה לדאו דכתיב, ברן יחד כוכבי בוקר, ויריעו כל בני אלוהים. וגין דחולו בייחוד אחד, אחד דקה, משבחן לי. רבי אלעזר ורבי יוסי, היו הולכים בדרך. דהיינו, היו הולכים בדרך השם. והקדימו ללכת לפני אור היום. דהיינו, שהם שמו את ההליכה כסיבה לאור. ראו כוכב אחד שהיה רץ מצד זה, וכוכב אחר שהיה רץ מצד זה. אמר רבי אלעזר, אתה הגיע הזמן על כוכבי בוקר לשבח לאדונם, והם הרצים מפחדו ואימתו של אדונם לשבח ולזמר לפניו. זה שכתוב ברן יחד כוכבי בוקר, ויריעו כל בני האלוקים, כי כל הכוכבים בייחוד אחד משבחים לפניו. מה הוא ראה? מה הם ראו? מה זה כוכבים רצים? אחד רץ מפה, אחד רץ מפה. אומר, אני רואה כוחות מנוגדים, שהכוחות המנוגדים האלה מצד אחד, בא הבוקר, מצד שני נהיה שחור, איילת השחר. מצד אחד רוצה לקום, להתעורר, מצד שני יש כוח שרוצה למשוך לכיוון הלילה. ואז לכאורה, לפני שהיום מאיר, היינו מצפים שזה ילך בדרך ליניארית, שיאיר יותר ויותר, ופתאום יש איזושהי נקודה שפתאום מחשיכה. זאת אומרת, אנחנו רואים שכאשר רוצים לעשות את המעבר לאור, אז צריך הליכה. על זה רמז לנו הולכים בדרך, והקדימו ללכת לפני אור היום. דהיינו שהיגיעה, שהיא זמן של ירידה, באה לפני אותה עלייה. ולפני שבא האור, בא השחר. ששחר זה לשון שחרות, שהאדם צריך להקדים את הרגש הירידה לפני העלייה. וזה השחרות שהם הרגישו בכוכבים שרצים זה מצד זה וזה מצד זה. עוד קוף סמך. קוף סמך.
פתח ואמר למנצח על איילת השחר מזמור לדוד. איילת השחר, דחד נעיר וואן פוי דמזרח, בהתפרשה חשוכה דלליה, חד במנאית לסתר מזרח, ומשיר חד חוטה דנעיר ולסתר דרום, עד דאטה ונפיק שימשה, ובקע בינון קווה רקיעה והנהיר אלמה, והאור חוטה הפריש חשוכה דלליה. פירוש. פתח ואמר למנצח על איילת השחר מזמור לדוד. איילת השחר פירושו כי כשהאיר פני המזרח וחשכת הלילה נפרדה, תהיינו החושך נפרד, יש ממונה אחד לצד מזרח שעושה עוד קו אמצעי. איך הוא מאיר? הרי צריך חסד כדי להאיר. אי אפשר שהאור יאיר בלי לבוש חסדים. מה עושה? מושך חוט אחד של אור מצד דרום, שהוא קו ימין. דיינו חסדים. עד שבא ויוצא השמש. הוא בוקע באלו חלוני הרקיע. הוא מאיר העולם, ואותו החוט שמושך מצד דרום מעביר את חשכת הלילה. פירוש. כשאנו כבר שהיא בבחינת השמאל בלבד, ואין החוכמה שבה יכולה להעיר מפאת חיסרון החסדים. ונמשך ממנה חשכת הלילה, החושך. אז בהתחלה נקבה, היא יוצרת חושך. למה? היא רוצה חוכמה. היא אפילו מושכת חוכמה. יש לה השתוקות גדולה, אבל ההשתוקות הזאת הופכת להיות חושך. דווקא יש לה גילוי, וזה מחשיך אותה. ואז, מתגבר קו האמצעי, בכוח המסך דחיריק שבו, הוא מושך חוט אחד של אור החסדים מצד דרום. כמו שקרה באסתר, שחוט של חסד היה משוך על פניה. מצד דרום, שהוא ימין, עד שמתלבש את החוכמה שבנו כבר בחסדים. שאור השמש, שהוא קם במצעי משפיע לה, בעת שליטתו, שהוא היום, שהוא גילוי, ואז נשלם את הנוקבה בסוד הזיווג של יום. ועניין הממונה המושך, החוט, היינו המן, ומסר דחריק העולים לקו באמצעי, שהוא זעיר אנפין. אז מי זה החוט? הזה שמושך קו של חסד, זה המסר דחריק של זעיר אנפין. שהוא עולה לקו אמצעי ביסוד. קופסא מחלף. כדנה ילתה דשחרעתה, ואתה נעירו אוחמה בקדרו, והתחברה בימאמה ונעיר ימאמה, ונעיר עוד ימאמה כליל ושאיב בגבי, להוא ילתה ועלה ילתה כל התפרש מיומה, לבטר דחלילה, אמר דוד שירתה, דכתיב, למנצח על ילת השחר. ואז בא הילת השחר. דהיינו שבא אור שחור בחשיכה. מה זה אור שחור? שואנו כבר בסוד הילת השחר. אור שחור הכוונה השלמת כלים. אור הפסק שנקרא גם אור הגבורה, שנותן את הכוח לכלי, את הכוח לרצון, כוח להשתוקקות. זה נקרא השלמת כלים. שואנו כבר בסוד הילת השחר. להתחבר ביום, שהוא זעיר אנפין. והיום מאיר. ואור היום כולל ושואב בתוכו את האיילה היא שהוא הנוקבה. ועל האיילה הזאת, כשנפרדת מן היום, אחר שכבר כלל אותה, אמר דוד שירה, שכתוב למנצח על איילת השחר. למה היא נפרדה מהיום? כדי להרגיש את עצמה, לרכוש השתוקקות, לרכוש כלים, ולכן עליה אמר למנצח. דיינו,
שתתחבר לאותה אידאה שנקראת נצח, לאידאה, למרות שיש השתוקקות, שתתחבר לאידאה של אותה הערה, ואור חוזר של שלמות השם, כמו שנראה במאמר הבא, בבחינת הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל, שום בחינת אור חוזר. עוד קופסה מחבט. קופסה מחבט. ומייקה אמר, אלי אלי למה עזבתני? דעה את פירה שיילת דשחרה מן הירו דיממה, עד אב ואז לנעיר יממה, ומת הידן צלותה. אמר רבי אלעזר, נצל לצלותה ונזל, יתבו וצלו, לבטר קמו ואזלו. ומייקה אמר, ומה אמר לה דוד? אלי אלי, למה עזבתני? כי נפרדה ילד השחר, שיינו כבר מאור היום, שהוא זיר רמפין, והלכה להיות לילה. דיינו, האדם נפרד מהבורא, שמאיר לו. למה? כדי להרגיש את עצמו. וזה נקרא ילד השחר. ועל כן, אין לה מה להשפיע, ועזבה אותו. עזבה אותו כדי לקנות את כוח ההשתוקקות. שזה נקרא האור השחור. לא כמו החושבים שבגלל שאין לה מה להשפיע, אלא בגלל שהיא צריכה לקנות כוח עצמי, כי רק מהכוח העצמי הזה אפשר לבוא לאהבה. ועל כן, התוצאה של זה, שאין לה מה להשפיע, והיא עזבה אותו. בעוד שהיו הולכים, העיר היום, והגיע זמן תפילה, אמר רבי אלעזר, נתפלל התפילה ונלך. איך מתפללים? איך מתפללים? על ידי דימה. אומר הרבי מקוצק, שננעלו כל השערים חוץ משערי דימה. שערי דימה לא ננעלו. שואל, אם לא ננעלו שערי דימה, אז למה שמו להם מנעולים? אומר, כדי שמי שבוכה על דברים של שטויות, מפניו צריך לנעול את השערים. לכן לא כל בכי, לא כל דימה, מי שמזיל דימות על הבלים, על שטויות, אז בפניו, גם יש לו דימה, סוגרים את השערים. לכן דימה זה מלשון מדמע, מערב. והכוח הזה של התפילה צריך לבוא מהכוח של התקללות מלכות בבינה, לכן היות וראו שהכוח האמיתי של ההערה הוא בא על ידי עירוב של מלכות בבינה, לכן הלכו לתפילה, שהיא תפילת השחר, אמר רבי אלעזר, נתפלל התפילה ונלך. ישבו והתפללו, ואחר כך קמו והלכו. מהי התפילה? ומהו הכוח של הצדיק בתפילה? זה נראה במאמר הבא. אם כן, מה למדנו במאמר הזה? למדנו שני דברים, גם היקום מלך חדש, שלא ידע את יוסף, והרחבנו קצת ההסבר על שאול הנכבה אל הכלים, ולמדנו מאמר הילד השחר, שהיא השחרות שצריכה להתגלות, תרם הקו האמצעי, שאותו מאתגרים ומביאים ומתחברים על ידי תפילה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מהו שכתוב עושה מהלכה רוחות ולא כתוב עשה בלשון עבר? שאלה שנייה, מהו ויקום מלך חדש? שאלה שלישית, מהו אשר לא ידע את יוסף? וכיצד זה קשור לשאול הנכבה אל הכלים. שאלה רביעית, מה הפירוש שכוכב אחד היה רץ מצד זה וכוכב אחר שהיה רץ מצד זה במציאות של הילד השחר? שאלה חמישית,
מהו אור שחור שיש בלילה? וכיצד משתמשים בו באופן הראוי כדי להאיר ביום? שאלה שישית, מהו שדוד, למי כיוון דוד המלך את דבריו באומרו, אלי אלי, למה עזבתני? שאלה שביעית, לשמה צריכים את התפילה בבוקר, לפני שיוצאים לדרך. עד כאן היום, תודה רבה.